שאלת מזה איך זה נצר לי אישיז. יוין בייס פרשת ויש ותור שימפה בייס עיון עם הפרשת ברישס וחילי. אפשר לפנו זכר נצר לי אישי ספעיד שקינדר באוכניס וגש פינס כמקיים ונטוי וצירס נפש זכר נצר לי אישי פשיד אם נזכנו מורג נשמיית כיסטר ויאצ השם צמת זכר בגוינת נשינסקי אבל נשינסקי זכוין לרוך גבין די יום הולדת גבין חופה לך כיסטר אם דרמתי גרב נשינסקי די יום הולדת יד כיסטר צמת זכר שגשמי זה עניין פיית כיסטר וחופה לכיסטר ותגוי סיקשר איזה באופן כלולי קשור צחניקה ורב לנדו זכרנו חפלי גזום דרל תרב לנדו אז על את הזל בעניין צי פצחון יד כיסטר וסרטים שחופה לכיסטר איזה קים תקורון צידים שלהם צחניקה אז על את הזל בעניין למלחם הסעדת כידי יבונם ולמסייבנם למנהם וסנשלו קצר במסיר הסנאי ושנדרי ושתרד וזה זל בעניין, וזה בלטניה, וסודריך לאופגית עם יידישקייט עד היום אין דרב את חנוך הסתנו, אין זל בטח לחנה כדי כלל לסור באופן כלולי דרב מסיז מחבד ריף פנסון, או ששון אל החסידס דרב מסיז, דמייס את החסידס באמס, יגוון עבור מבין וסדריך תגדך אבל שם פינטם מריק את אוהב השם ארנצי בן ידי יידישקייט בעיד נפשיין המויפן במיד הסחייסת בבחין איפן ארן הכהן אוהב שולם ואוהב שולם זה אוהב סבריס מקרב ונטר זה אום כאן איומים נשום לספין גביר ידק מתק עבדי מויפן ובאמתי גצת נשום לספין חייסת הסדף כעבדי מויפן ותתן ישמי שנס אין דר איני בעצם דר ארש תקיר וחוי כמתון גם אבום אבין אין תק עבדי מויפן אבל דר מטרף תוך ברום בין האנדר בחין האוכת אז אתה קהל לממקר אבגוין אבל אין למות תגדף מרח אגזם ורדוס גוין אין דרי בשטטו שגול דרד מתן פרדן ורדוס גוין לויט וזבר לויט הצחון גם אין יפין ציונס וסוד גבולת אמה מן הצרול פרד הצט אין אין מות תרגמי סתרוז לך זה יפן עשות השייכס דבחין אפי חייסי תגביר גאי צזמן סאף לספרו שתעלס גאי צזמן הסתקקים תוס דרוי ששון אל החסידס וסייאת כיסלב ידוס תק את הדרך אבל שם מסכים צריך לנבום מביני יסדוס אמר הרקוידש אבל עם כל זה יסבבו מבין אוכבי נבחין את נגביר עבדים יפין ציונס ודוס למשכן תפלדן מקובן סיבין הזה חסות עוד ראי פשוט נשבול דרד מתן יס תק זה הרגיד בקשר פין יד כיסלב נחופה לב כיסלב נו דוס את האמס העיני מסך שמי שנוס עשה קיום אבל דרם מסיז, מכן דנזן סידריני אנטיס, פינג דריני פין דרם צדוניש. ולעבד דריני דרם ציגוון מטרף דוח למפורש מפרגים שנסתיר. דו זה פין דריני פילויט, אז אתם נזוק תעשינו חשיקים את הצעת, אפילו דרי פשוט שם בפועל הווי גמר צסרו לפרום ביני. אם כל זה נחשיקים את הצעת, אם שפייטר מפרשס חייסרו שתי תניש הזה, גייר וטוישוף, עבור מביני פויסכם בשולם, פרביר צזן האינטליגנט, אבל תומר דס נשווה לנתלנו מן הדין שאומר להקדיש ברוך ולזרח רק הנסורץ הזיס זה פן הזה יצור לצ'יוגיה את פרום ביני איזה נמאס בו דמפורשים יצסרו לדקין ינגיף תקפין אבו מביני עד סוף כל הדוירס גיר צלם ופדאי אבל קין ין פיירס אין ברזך לא הייתי זיגן לנצינם את הפיירס ודאמן שם נבח גער בת שוירפה דמתה כדי רשום עם סני שושנה אבל זה עם גער בת איבסי שהנקים מדצעת
ודוי רבי יושי ואיינו, פן זה גמק תערוס ואפן אילה שחי הכל משום וחידי, אם אתה לא תגמק נמן. אוב דקין יפה לעשינו חשש גמיין לצד. אבל עשינו חשש גמיין לסמר לסוס המצד דייכות, אין נצם נוכח נשויך לגמיין מצד שיין. מאי לכן זן, דרין יפנה צול אנטי גצת, נזוך את זה לבזך, אז אנטי גצת, בסמיר בוי נדון, ארץ ישרול, איזה עבדה, אייף צחום וקיחם, אבל עדיין גמיין גניק גדול לישרול, וסם גאות נס שנדאחס תצת, נסיקים את הצת, נסיקים פשיד ונסימון למען השמיים מוחת, אין פסקים הנופת ספול, ניש נופן קניין הגיף, נוף דקניין פאי רסוחת, אם בפרט הסגלן הישור ופן דאום, איזה שבמידה מסיימס, איזה שניש כאן סגר אז באימס, נעודי מדו וקיחם, נאי לבי לדיר ולקים חיים. הייס נוח הדרה בסעת מהוב, עד גאה תבטוח את מרב רמות חלה, אז רצויך את הנצריך הקוידש. אם בייס פנדוח, בוז דעיקריך הקוידש איז, ודחזוני ז'וקט, ציום סייאת את השמי אליך ונולמס, יזעבר דקול גבור הפריך הקוידש נאמרי. נור עדיין כן זן עיינו וזוג פי מפקרת נסעור פריך הקוידש. וזכם עושה ניש כלור נטרש בקצר ונטרש בפה, אם מרד פין ער לך יגידם זגלי במשתש תריקרם. נור עושה נור דשאלה וזוהם לנת הוא פפוסק חימש, וזוהם לנת הוא פשטיקו גמורה, תגיד לה אני כן פשטיין וזה יביא, יסעה לסמס. אוקיי, נור פשידם לזכם, מוסיכי לא שמיסים. מרדן, יסוידס הוא אמינה בתור שבקסה ובתור שפרפאי וחוכמס ואמס. וסעיינו וספלתם דאמינה אינדי דרעי זכן, יזדינו כעקם ביין יין נסך. לידר לידר כן זן על חרב שקינדר אפילו ועושה שמש מעין עם הקים תנסקום מפרבנים. בוסידר גיידר פנטרש פרפה, צילו סיפינקט הזה שטרק בטרש בקצב ציניש, זה נצחים רוס. מצד איך הצפייק דורי סלחים, צפייק דרבונה לקילה. או במצד שיין נטרף מפקר תוכת, חכומים אוס החיזיק לדבריים יויסרום שטר. כל אוהב על דיבר חכומים, חייב מיסי בדין השמיים. כל אוהב על דין התואר השטייטי שזה. הנה אז אברינג צרוק מיינר בידום אף רביון סנאייב שזוג פרוס, אבל האמן שזה אוהב רפי חוק, ידוע גם סבס משפט, גם סדוס, אבל הסישתה הייתה שומר, אם נדוקתם סטאפ, אם נהגה את דבר תרמחת חשביסניג, או תרמחת חשביסניג מפלץ. מה ידוקת דרבונון, ידוח השמיר עובד תואר. ידוס עזיב השומר, אז הרי פתום את השומר, אדוס נח ארגר, או תרמחת חשביסניג מפלץ. אז כל אוהב עדיף חכום, חייב מיסי בדין השמיים. שנדמנת דגי ערב הזוקת, הדרבונון זה נשיד לקנה לצורס. מיס גויזר גזייר, שאין הציבור יכול ללמד בו. אין שפייטרס מגויר עם הדמנ אוף כל אוהב עדיף חכום חי ומיסה, אינדוס ברינג תל עצור עושה שמשמעיין, ודיבר פיחו חמחיין סוסיים מישה, כנדה שתקחתים, ורבונם, מדעסקונם ערים ונערים, וזה איזה נשיל תקדה על הזכם. הייתה רנצר חיים קנייבסקי, היא משלפ את הרוס, ואין עושות אינטרנט, אין לחי לקלוי מבו. אינטרנט זה גויס פרובלם, אבל שרב, מה זה חבר את הקמן השרב? בפרט הזה גודל בישרול, וסמרחן צריך מתם אויבן, אם דחפושת מסבך, לידה לידה רוב גידן שמותר מיצה סום דח אינטרנט. וזה יקם נערושת את מה זה חבר אותו. איתה תרגטין רב שורל לגר ראשי ובסוצים לבית נאמר כרדן סבור רדן כנגד אינטרנט תרגט הזה אז הוא ימדב רדן בל דיזכן דף מתים מצייך וזה איזו כמן במוח ולא בכוח ונשתים לפקר אותם חוגר תמול המועד לגזח ושנוכל תמול פין מנדי וסתנוך גזוק פרברום ללבר וסגמי דגויסו אוהב ישרול אותו גזוק אמרו לתן יפרקט יחכים על אפיל צמרם בוסם עד הרבה מחייף אותו גזוק הרבה נשפחייף סידו גניק מיס אספור מוסים מחייף הרבה הקים פקרת מזק כזן הקים את אלפן הטוי ותמפראית בזי ברו אינדוסי בעצם דחזר לוחת ונדחזר לום גויזר גמי דאלק זיירס אין איש גוויין דמטור עצים החי אבזן, צי גוויין דמטור הרוצו הקדוש ברוך לזק עושה ישראל, לפי חוך עיר בו להם תואר המצווה, שאני אמר שלחוף את סלמן סידקו, מזיך צאלף, יג בתואר ביד. לפשעתי, זה כדאי מבן שום כמן צייסר דורייסה. או ברבדה, בן המנש, בוסי, לקתחיל איזו מזלזלין דרבונן, אידו סנחתק ערג אפין דורייסה, חי אבמיסה. או ברמנש עושה ערד אחרית, אין הגלייפת בעצם דרבונן הפינג אם נעבר אותך ושו למיכש ואפילו במייזית, איזה עבד אפשטייט פנה, ועל סוף סוף זה משוג כי מצידי עצם מיסה.
in az vergis tachen trenger az geschmolz was er nicht schwer geworden is er war der dieser sach geringer zum sacken sein wenn jungen mit der reise war das doch noch der geder מראית שפנה לוח על המוי שמסיני עבודו סתר שפלפה ועבודו סימד הרייסן אך איך אפי מד הרייסן למראית פקדור מסיוגן ועבודו סניש בבחין הסחפצת ועבודו סנום בבחין הסגברה כיהודיה שמבריס קרוע אפי לפן אנדר עד סקן אפי לזן עבדים זל מנוז'וג מחולס אסיר סמטם תמליבה של אודם ועל סנור בבחין הסגברה סניש בבחין הסחפצת מטרפת המיסה כפן כל אוי ועבדיל חכום עם חייב מיסה אפי לבדין היהודם בדפר שפיזוק האשמי וסאמן שקימתי ירשליים. אינה זך בדסנדר נתמחל גמל. אינה רז מפגין אז עפף צחוס, דמל סיזר חייב מיס אפילו בדין היהודם. עבודו סהלס בן אמן שיז מפגין. אמן שיז מפגין, אז הגלייק תשין דרבונן, ציסטם הגלייק תשין דסנדרין, עבד דמל סמזר מחלו מתן. אבל מי רד בן אמן שניש מפגין, סיניש ביד רומו, איז אפילו סיבמייזית, או ברמחת שכן אידלוגי פנן, אין נווייסט אז דרבונן דפנחת עם פינגו מדרייסי, נעברת ניח של ארטם שוף צבעיינן עבדיהם, איז עבד איז עבד איזו סגרינגר צימסק נזם, ועל סוף סוף איזו משום כמצי דמי צמיסה. דרבונן דחשגזיך צימסבך סם, דרבונן מגזיך צאלפן צימוינאי איזו משום כמצי דמי צמיסה. שמית הביס לאוז די עניונים, ואין הבנון שקדש מן אמריקה וסזרי בכל מיני צור עשינו סתם ביסל מבל בלגמיין דן יונם בספין קבולה נשפי תרווה גרס הווייר יפל פיקד שנוב דאמין איך יותר שפרפה עם ביס מקים שנון צטר שבקסף חופה צ'נשי וגיטין אבל אבל סגרי אני לא יסוד סמד גרת זוג אפילו דה אמס ידע שכנוך רב זוג אז אין יונה קבולה נשמחה עצמור בעל הנפש או חודש גלייב מנדם דפנו אז אוי והגוי דפוכן שיתנתייג מצס, או ברדיו גלייב מדעים מסינור באינס, אם נעניש שזה רבר דנש כאן גרטויש, וזן הגרטויש ומזן איינר, וסעיתה כדי שיהיה במצווס, אם אפילו מזום לא דדאי הממייק שיטיף, הגרטויש ותוזיך הנשכה שיטיף, אם נדף חודשוויס נדעים מסי באינס, עניש שזה רבר דנש כאן גרטויש. איזה צורך דזל בזך, אפילו וסעיתן שתקבולי, או בחודש גלייב מדו שיחוך מוס אמס, אלס איזה אמס, או בדוס אמס להמיתה. אז אנחנו מסייח אז סיימת הרב מושקה ויזרעי של אלף וזוזרח זנצי גולפים ומתר לעניונים אז אנחנו מסייח אז אנצינוך הזה אחרי שנגרית עיניים בסמטרש בלו יחידיש אבל נשגן גם בוי דגזן, אנחנו פשטנו מגרית ודקדיש את סבריס או צריך אפקס מסתם הרגבין וזה מנשמיים מרפינג את רופן לצס די טויס וזה מסתום יותר גרית פן די טויס וזה אם נסות הקשר צי דפר שזה שובי אפי ינבוך וזה אם טויס וזה כן תקה אוסקים מנדור צי סנדרין אז כאילו זה פרובלם פנצור עוזר לבטולה בדרך הפשטי דסתה כזו, פשטי אמרת המנג'וס כמברינגי קינדום. אין אר אשטות סלום כמנף מריכטי גמפלץ וסקן הרוס כמדוי עושה שוב המברוכן, אין שיקטור סרוס אין דרוס נשם משמרייני, אמרת שנשפין דפגם בדרך הרבוי נסו שמחת. או בלי יציר סנישת פנחש מפין דקינדום. נמוש זיזמי בר סיקדוי מסנישת פנחש מפין דקינדום. נסתם הזה חפת אמון ציטין הפסשטיס, ידור תידוס ניש דרכוי מרואין יפינצו עוזר לבטול, בדרך הפשעת תידסתה כזה. אם היה ליין אבוס מתחוך מסיים אז אותן של יפיל ציטין, הנה עוד נעוד ציטין מתפשעת, כי אם תמוס אז אם פשעת את סגורם שזה גפר לך. אז דור וסיגאי תשאף אחרי שמפינקים דרסי שזה גפר לך. אם תויסס קימתה כזה יוס, ותויסס רט, דוס למס מתרבל תונקים מציין ובוח לגסדר, פינדיניין פינדיניין היסטוריסט שריק את הקשי. דרי אמסי מיר וייס נחל זזור כודו שזה זהר מחמר, אשר לא יקדר כודו שיחה יבמיס. איז קיקטוס, אבל דו סכן שכי פסק נפיינס. איז קיקטוס, אבי טויס וסוד החוות אורך גביס פינו זוהר, רוצה טויס סוג אליונות, החי יבמיס הזה ועל העניונים פינצו עזר לבטולי, וסי שתי את הרוס כמעט כלורים תוירה, בער ואוינון, ודו סתק את הבוח לגסדר, אז זה חי יבמיס. אין עבדי עם זוג טויספס, עדוסי נשגע זוג גבורם, עדוסי נורג זוג גבורם, וסגאי תפחש מפני דקינדר. אבל סגאי תפחש מפני דקינדר, אייס נשגעו סצו עוזר לבטול השיחה את מיס. כשאתם טויספס עם מוידה, לא תזוהר, עוד סתקן שייתם אתם. אפילו סניש תפחש מפני דקינדר. ואייץ מזח לצו עוזר לבטול איזה אמור ידגע פגם כיהודי השם ישמעים וזלייני, עדו סת עוזר פשטן עד אמס, אז ערכה את מיסי בכל מקרה. או בדניק לפשט לתנאים, לצו עוזר זה פרובלם, וסגאי תפחש מפני דקינדר. אבל בני שידע סין שתי פרובלם, איזדם סין שטות דחייב מיסי ושתי את התואר בערבוין.
is bisiba sachos avdim tois sato zakhum bikhat aber der ram sis afile lo tois fes daf iz adur rabur az im tsis in shtuk kashim pois afile benigle vasim matrets im tsizer zan vatut is afile noch tois fes och et no im ish toy lifum im az khapte me person ken zakh shamfen idem ze tais no ze nigle eis sich kan zu zer vatut in אם זה מייקל זן קלאפ ישמעאל קפונן ממתיק זן סן ז'אן חייב מיס אבל סתם את הוולט טרן איזוק טויס וסוך נשם מיקס יש תוקשים פויסי כניג לאוכל שזה מייקל זה מסמט רזה חזק אם בפרט אז באמס באמס טויס מרד לך בקדוי שאלן שר כמר אבל לידה לידה מיום דח קשע רביס למתמנשן פוס מהר תמול וסטיצח אין דמוי למתחת איזדו הוויק סיזוגן אז שלא יקד דרכו כן, זה ענף האויפים, סתם שם כאן עצור זוהר לבטול. אם דמוץ אויב מגעית לפי דין, איזה זוהר הקודש מחמר אפילו דמוץ צורך את השיחה אב מיסה, אין איניג לבטוס דמוץ נשען חייב מיסה. אבל אף האויב נסיעו עצור זוהר לבטול, כן, זה עמוד איניג לאוכת מועד הזן, אז המסחה אב מיסה. אפילו אם את זה עבד. אויב זה פעל פרוק דגנץ הזה, תוס מאפילו איניג לדגנץ שלא יקדר כבוס מזמטר איניג לזנוף האויב נסיע נשכן זוהר לבטול. אקבונד דאפן וויסן, באמס באמס דאפן וויסן, אדרין ינה זער ארב, אין די גאנצע גייל ארב, די גאנצע גייל, די גאנצע גייל אל צחוב בינג דיין. אין אלע צורס וואכן איז בגעשט מי איז פאר נוסע געזען, די סימחה וכיל אלס קומט נאר בינג דיין. אין די סיגור שרץ אין מסאק נזן צרגור שטאק מחזק געזען, מחזק געזען דיין נויס. אוקיי. מיט קאביס לאנגע אין די פאר ש אין ווען די קאר ש זיישך. שטייט רצ כדי שלא יקדר כו, תוירי וללמד הוא נצורך. שתי דו הזה. ותאי צעדינו בסלאיו שיולדו ליאנקר, נתעסמת קודם שתי את בסלאיו, ונשפטה שתי את בס יאנקר. הראה ששתל צריך שמפרוס דו שתי את בסלאיו, ולא יבס ינקה, ולא שם יציאו סו, נקרא אז בס ליו, שפי יצאו נסויו, שנשנה עם הבתי צלעיו לקרוסה, ולא ימוש לי עמוש, וכאימא כבית. אופנוך אויף מכן זם, והאמן שדפו מרח מהם, דמם מדנו מפין דממה. ברגע זה זרוס דיגן כל הדרוכם חסך הסכונה, שן גבין הפירדינים, לידה וזה שצח ינדיק, יזריף כנשנו בס ליו. ברגע זה זרוס דיגן הזה בכלל סכונה, זדפו מרח מהם, מריף את השם בס ליו. פילה שיולדו ליאנקף. שפייטה ותית בכנף שישתה את בדינו בס יאנקף. ולבד הבייסמן, מי דן שגבין הגויס השייגץ, או בסגבין הגויס הנשומה, אין לטווח הרוחם זה תק הגעת הקשר. ממילה, הסתק בתית בכנף שבדינו בס יאנקף, ומראתי רוכניאס, ריף נסתק בס יאנקף. ועוד הפרובלים מגבין, הסיניש כדס מויש וישרות. וויסט, אלס פיין בוי. כנס תשמח בעתר, בקדישה, בתאר, ויש לך זה אויפן. אין עבד ציצוויניין, ואיקח אויסו, ואישקב אויסו, ויענאו. עזרה שזוקתה כבדחזר למקבל גמיד האמס, ואישקב אויסו כדרכו, ויענאו שלא יכדרכו. או בדרמסיס בדרך הפשט כמזום, אז אפילו דו ואישקב אויסו גבין ויענאו. אבל אפילו דו כדרכו, איז אוך גבין ולצית שגבות, עבד עצים שגבות תים את עזה שייגץ, אין עבד הפזה גמיין עם אויפן, דעצם ואישקב אויסו גבין ויענאו. הקפונים בעתיד בכנף שוי בדין ובס ינקו, ויהיה בסנה ובלדתה כגבים בעצם הקשר הנפשי, אם וידבר עליי בנה אותו פה בירצם משכנע איזן, את רבד המשמסיר כמצם משכנע איזן, ראה שזוק תשבוס את רגזות, ועד את הלש תיצמא תשגירי ציר, דחתה על הדחנה ודת רזן כתס מוישי וישרול, מוישי מיית מדרייסי, וישרול דרבונה, מטל לגדור ומסיוג ומטל לניונם, אינדם נסתית לסוף מוירד וגזחנו, הקפונים איז מתרזן בעריכס אין דם איניה פן לירס בבנוי סעורץ בו אימא כאיניה וסליקטנם לירס בבנוי סעורץ איזו תקרוב קיטים מדם ואין כאן עמוק גם לערך שמור הקפונים איז אישתה ידו ואתר הזו ויואים ראשכם אל חמואר אל אובי ולאימר כך לצייר לו דס לאיש אז דף, בלדה
בתת גוין דוד המלך נם גוין טולי את זה כן מסעד הזן דיוס דיוס תות הקשרים די כן סוסה ועד המח יחיד שפינים וסת שמול אפילו בת גוין נשגוין דבוך רמח את הלאין את אף הום דעת אפילו מתעת אין דבר נבח ינקו שום מה סוגיית עובדי וציינים כתים אס דין וביטר יבוא נבוא יש מתנאי בסוד ואיך יש ינקו את בוין ועל הצרכבות של היצס המדזאי שכל תין כזך אין דבר זו כתב היצס החמר ושכם ינקו דבר איתו אין דבר לבנה ינקו בוין עשו דקשומם אף שם זוח גרטינים ועיסת וירנוש מענקן אין עצפס ואיכר למועד בזוג שרבן על גודדו תחיל כפין עצפס עם מרירס עצפס בירת הבית זקין תמציקס אין דנס כמם זכם מחן זכם בריס חדר רייסה אבל נדע סטרר דס נשמע משריכתי אבל כפונים זה מפלורן דה שליטה ועל כנבו לאוסר וישראל ונבחין אפי כנון פויגן בו העיני פי סצרון גרב את הכנונס וזה מסשקן תארי בטור ווסי גמיין דפר דגפר לך נבו לו זוג דתויר לישקה וזבס ינקף בס ינקף ינקף וביני דצדק הדוירס לישקה וזבס ינקף וחיין לא יאוס ודרש שבוסי וחיין לא יאוס אלא נעשה ספסיל שאים אז גידרץ במנהרה יש אדם מב פת ששטח ידרן למה סבוס תבדוק את הלוש עם לישקה וזבס ינקף וחיין לא יאוס לישקה וזבס ינקף זה באמס ואס ינקף דף תחסתם גדס מרישי וישרוד אם מתאבוך אתם מתחוכם או בלכל הפוך אז בקדישי ותארק את עצמאישי וישרוד תעשה פסדישקה ואונקה חסן ואונקה גורנשט נורבוס נורב, דאם לייק תציב חיין לא יוסה אפילו דרגוי דף הסוך פשטיין אפילו בזי דסוך ישמקיב ווסי נשמקיב זוג דרה של לנס יש אפסידס איז לפקם הזוג נדס מיין דר איניפי שלא יקדר הכל אבל למען זה בלט פנח הגימור ועל הגימור דו הצעת סיזוג אז דאם הסתורן שלא יקדר הכל אבל דגמור בלט נשת זה אבל אוי אבל אינס מגדח שלא יקדר הכל יסיכן ז'אן, אז הגוי זול נשתום, אינאית, זול מי. אילמאס בלב דגרוניש, אילא די צד, אז דהים אסטורנישט, שלא יקדרקו, איתה כדוס מיינת למה זה ספסיל שלא יקדרקו. אבל למאס בעצם דגרו בלב דחי שזו, אינאים אס מיגן אוך שלא יקדרקו. אבל דרלים את זוג דגרו מיינת פן, אז באים אס אפילו, שאתי, באיש אס איש, צריך חייב מיסי. אוי בסגמין שלא יקדרקו, איז נשתר ממק חד ושולים, אופצה נשחה את מיסה. או בלמאסי את השלא יקדרקו, בלב דגמור, נשנו איזה אייד מגן, אין גוי מגן, איבוס הייס וחיין לא יוסי לאנס הספסילס, לפי דה מיינטפן יש לשלא יקדרקו. דה לאנס הספסילס מיינטפן, דה עצם זך, אז די מחס מתעמד שלא יקרצוינו, דוס אס לאנס. אז זיוויל, איז בסדר. או בזיוויל נש, איז מקובל אפילו פדאי אוכל מתורניש. עובדי נזוג תשועים, איז גיד רץ ממנרה, איז עדיין מבל, לאנס הפסילס הממחני שלא בתיום. das ist das am betium der kennst sich auf zwingen auf kennst sich machen kann ons das der pasch der chat im khain der jose der ist doch was der zwingen der gedar kommt der soll ich gedar kommt du sitzt verstehen ein bissel der da wohnen sie in jun ich mein morgen ich schon angene da riech es finde mini für dir das bis neu so rutz da waren wir so ein bisschen mit so mail ein bisschen bereich ist in דינם מליקי מיצוס כיף חודה לדוקטר איזר הקדוש ברוך לכהן עמוד לקחת הסועף שלו יבדיל רוישה מהגיף שנאמר אמור לכזו יש מנהוב ויבדל חלוד ומסוד שאיב דנאמה אוי ובלב זה אתורס יש מבדל זן הגנץ נסידיו בלב המסע אום לכבת נגיף אף סתק בוי לגזן או בסנישת נגנץ מבדל זן שורש האמיץ שאיכבוקס גדינקת את הרמב״ם דורת נשאר שהאמיץ וזאת לאנת אבל ליאבדל נורי נעזר דף נשמע פלזן אבל המיג מה פלזן ודובה שצחוס להפיל את הרמב״ם אז הדובה הפושט המתור נשמע פלזן אז הדובה פסלח לא יקיס אבל מה פלזן ממש בין סוף הזכר המתור נשמע משורש האמיץ וזו קטקים של הדי החטני ולחד שמונקה ישראל ולדי הקור מחוי זו נזכה שבו ולכן ליאבדל עניין איז
weil so blam a kesher, das warst, also wer mit kesher zurück mit neibisch. Kish a khoyte ik shor po lezer kol gosh, ne? Ich kobun nas mit lor po lachnis le yakshe. Im acha shnikh na ruhi le ider kobun khan yab, shroy shoyf du bikim yes no mida. Aber sim khib be droy shoyf mit gif it es mer mida. Ve ruhi lo nel ader kobun shmin khol ke khayne. Dai dai ban is signik az azor man, ne bringt ne bakhdat asof, o bakhot shvibat shair le zam mida. Einu ne lo is be dalis le lif khastor kobun. Oy tam le malike be gif shim kaim tnay shkush shim kemes. לפי שמבשתו והכנוס, ופרום למטה רואה שקוף, ורק לדרס מלמיל אורפל, על כאן יחוש קדים כמו לאורפל גרוג יחושבו, זוהר מלמול לגזרי שבלו יויד, אל שמחסו מזוינוי, נשמע את דומוי, ולחיס עד שקומת, זאת עד שקומת הים הדומוי. דרון, דרון יחוש של כמס, עם איזה קיצוף הדור על עצמו, וזה הראש הדור של קו דום בקיילי, כי אם נמצאו על קיר המדרך, גם רומז, כי גם אונו מתמצם דרגוסה, וקיר סליר בריר דליצוקו. זו גם ביסל ברישיס, נכתו מגירת, דה קשר, לין את סוף התורה לתחילוס אל חוי להיות החזוק וברישיס ברולקים, המגירת תחצבה היפנים, אין סדר דרך הטבע מתנסת איזל בזך, אינו חזך, הדעיני עבוד הצדק אם עמתי כמזן את פילס, אילו ספיל כתחיל הזו יגבין את תכנית. זה נשקע שיני ודה רבר מי לחזוק, נו ספיל כתחיל יגבין את תכנית. סזן הזק זייר, אין דמן שתסממתי כזן דורך צ'יבן, צדורך תפילה, צדורך צדק ודה צדק תסממתי כזן. אם צילן דפן תקי צילן, אם דמוץ תקי במזית, עד הצדק דוח שמסיח ממתיק זן, דמוץ ידוע מול, אז דראי פשוט ביליוס הזן דגזר. אם דמוץ את נשאלת נשכן צדק, אין נשכן נשת. אם תומר דר צדק את גיא מתכוי אחד הרוס, עד דוח רכס השו, אית עשתה כאן נשגית. אם דוס תפשט, אם נגיום אנחנו מטס עם הטיפול, יודיע את המסך בסגרת המולפנשק, ורב זה זן גזינת. אגן צעריך רסלינתי שמדפוי לי ש... אז גם אין אתם צדיקים, ועושות גזוקת, אז אלגייסט נעין כויפן על אוטו, אם אתה שגיבין, אתה רוב יצא אופן ממש. אז ראי שאתה מונש מחבק, זה בזלח, זה סימן הסתף שאני קרב. ביז אין אפין דה גרויס את תלמידים, נהיקים עצם, שתרבינה בר סגירין, אם אתם גזוקת, אז הוא סייסטי מיום לך מטעס עם הטיפות. צדך יודו צדי גויזר, בקשבו לך מקיים, וקטני, וקטרזי. די כן זוגן קו יוחף מהעבר שנברינג השיר הספיינם. אבל גם אני שכאן אייצס וזרי. דורך לוטו, דורך שמוטו, דורך דייס, איך בא אישם וזרי. אותו רסום גנאי. אבל בעצם ליקטין די ורטו נוח עשה חניונם. אין זכת, אז אם די איני פין די גאילה, אפילו מויש רבי נרבשים ביחוי, די קרסת צדיקים כן על ג'ונך רעי בשמוסיקים. דרייב שתווייז דה ריכטיגה מניתים וזוי צברינג המשיח, שייט שני רמב״ם, אפילו סתום אמור חזר לכאן ולכאן, אבל וזוי פינק לחבוז ויוון, איז דרייב שתמחת. וזה אין זך. אין נוח הזך, אפילו ניש דווקין דגיל, אפילו דגיל פרוטיס וזך בסמן שדף נערי בלעין, דר צדיק אות הכוח ונפיל את הדרייב שתגטם דברת רימון. בסוף השלדו וזל אז דרייב שתו. אבל באמס כן הנשמחתיב זה מפה רייבש נוסיקים. אם דפר זה איתם צדיקים פינוך נשאר למול אומבין שנור בן דרייבש תגיד דברת. באמס זה אין את מלבד ועל עשי דרייבש תגיד דברת. לא יש לי נפלוס גדולס לבד. זה הווייסים איזה קנביץ' וזה קנדניש וינשן. אוקיי. זוג די לי גטויר תונם איני ונקביס לזוג גטויר. בראי שיסבור עוד הקימה עשה שמיים ועשורץ. בראי שיסבור ופלג דרוב נוך זום דר שזכי גזינת. זם גזינת. mir im lieber gold schein und schau im gold schein der eisen man alle ich mal man alle die kinder alle die kinder dann aufgerocht werden sehr wohl der erste sache drei ist aber schaffen das schmein bei so wenn es gewend der bereich ist wurde kommt nach red bei ich mal kapunem der erste sache drei ist aber schaffen das schmein mit durz ist du das balabatin as du kannst nicht du stepchat a kapunem bereich ist mein pin dem sind die der erste tag drei ist aber schaffen kulo ada bakel mikel koira schmein bei so דוי למסל יוינים ודוי למסטחטוינים, אבל דמלוכים ברינק שרש השפייט אז נו בשפן גבור מונטי. אבל זוי, דוי למסל יוינים ומסטחטוינים, הכפון את השמיים מדורס זכר, תקה דוי למסל יוינים וייסכנשת. השמיים מדורס הם בשפן דר שלטו. כשאתה כדוי למסל יוינים, אז זוי ודמלוכים, זה נו בשפן לצווית אתו. א', אייס, מחת כיהודיה, א', תשרי. א' תשרי בשפן גורם בבית. עשך, עשך תשמיס נו. עשך, עשך תשמיס. פארד מסגורם שמי. גורם שמי.
אם פינדה אלה זכה פינדה גן סברי עשו אוהדה מנחה שלו כזה אקסטורטיות. אם דה אלה שטיסים פינדה אלה רשון, דה אלה בהיימס וזה פשטיין שכן עניין, יש ענדו תריצים פינריכטי גמדנים, זה מדה אלה סמאסבר, זה הזרה לקש עשו שטיסים, באמס באמס פיינה ולתי פינדה ולתנחה שלו כזה אקסטורטיות. עוד שרנגן דה ומור שנסח מול, תהם פרדה אלה זכן, מדה אלה מנש וזה אומר עושה עניין, זאת שמאסבר גדה אלה זכן, עוד זה פינשע נעץ. ואני דוז כבין די ברשס. אלף תשרי, יזדחוי ראה אלף תשרי בשף עם דומנש, או בדברי שסבור לקים דרזינטיק, יזגבין חופה אל. בירב לזר, צבירה בשיה, יזרשכוי דשניסן בשף עם דומנש, אין חופה יהודר, יזגבין דברי שסבור לקים דרזינטיק, ודם צי בעצם אלף בשף עם גבום רפי כלול. אין וידרי הקודש עד שמחרי יגבין, אז היילי ואיילי דיבר לקים חיים, אז במחשובת, זה בשף מחודש תשרי, הבחין לפני עם ארס אוילום, אם מחשובת זה בחין לפני דין, לפרץ תקי מי דין, או במעשי מציע סנועי למעשי ממש, היא לסתקי בשף עם חופה, דברי שזגני חופה יהודו, אין עוד ועטר ועטר, ביזר השכוי לשניסני, ידמן שבשף עם, נוסי דגרוי סתוק, פין דמישקן, אינו דבבי, דה לגרוי סמן שן עשר עטורס, ודוסר השכוי לשניסני. אַז מיר זוכער באַנגע בנאוויץ, עס איז נישט קלאָב, עס שטייט אַז טיער דאָס אַנדערע רי, וואס קען נישט אויסקיקן פאַרקער, אבער וואָס פאַר קופונן דאָס איז דער פּאַשט פון דער רי, וואס אונגען אין מיין וועלט. איך האב אַ ביסל אַנדערע מאל, אויב זיי שטייער צו דעם רי, איז דאָס גוט פון מאוויטל, אבער אויב זיי נישט קאַסטיר, איז דאָס אַ וועג אויך צו דאָ. דאָ רחיים קוד זוקצן, אַ פיל מיט דער חזאל קעם זאַך דינג אין דאָט איז פון שנגע אל לוח למאס. אַסווער צו זוכען, אַז זיי קענען זאַן אַזוי. אם לפי דם את אוסקימן, אז ראש השונה, איתה כנישת נו דמנש בשפן, נוסדו אגבי ספחינת סיזוג נדה בראי שסבורו לקים, דגם צבלתי בשפן, עד דוסתה כגמי ראש השונה. כן, זה נוזר. אז, נחשביס נגן צעריכס, או בדוסי נישת על רגל אחס. זאת אומרת, שזה מורגן, דשי מורגן, זה הגן צעריכס, משנגרת הסחמון, אינדוס הזן דשי מורגן, יצא שם. דראי פשרל כנתקה, בראי שסבורו לקים צשמיים וסעורץ, איבטיב אין מחד פון פון מאס בראישס רייב שזא ממט גנאלס אין פין אלקים זא גן אבאי אין רחמן בחסודים זא זויך זן צאלע גישיס